הייתה תופעה כזאת של תחלופה בוועדת הבחירות, תיבדק כל הרשימה של חברים שהתווספו. כשבסקרים יש לפחות 31 מקומות ריאליים ברשימת הליכוד, נראה שכמעט כל האמצעים קשרים כדי להיכנס אליה. את רשימת הליכוד צריך לחלק לשניים, המתמודדים ברשימה הארצית, ברצים משיקענו כשרים וחברי כנסת, והם נבחרים על ידי 130 אלף מתפקדי התנועה. בעשירייה השלישית ממוקמים המועמדים שהם מייצגים את המחוזות, לפחות חמישה מהם, שפלה, גליל ועמקים, דן, הנגב ותל אביב, במקומות ריאליים. הם נבחרים רק בקולות חברי המרכז, 3,800 במספר, וכשמדובר במאות קולות בלבד, כל קובע. אנחנו גילינו שבשנתיים האחרונות הליכוד הוסיף 100 חברי מרכז באופן בלתי חוקי בניגוד לחוקה, וזה יכול להטות את הבחירות במרכז שיהיו למחוזות בפריימריז יום שלישי. מרכז הליכוד נבחר לפני 7 שנים, ואין לצרף אליו חברים חדשים, אלא במקרים חריגים. כך למשל נכנסים אוטומטית מי שהיו חברים בוועדת הבחירות המרכזית לכנסת. לליכוד 8 חברים בוועדה, ולכל אחד מהם ממלא מקום. כל מי שכיהן כחבר ועדה או ממלא מקום הופך לחבר מרכז. וראו זה פלא, בשנתיים האחרונות התחלפו חברי הוועדה הזו בקצב מסחרר. שרית סיסו למשל מונתה לחברת ועדה בדצמבר 2017. מי נתן לך את הטלפון שלי? מי נתן לך את הטלפון? שאלתי באיזה קבוצה ואמרו לי שאולי את יכולה לעזור. לא, אני יודעת למה נותנים לך את הטלפון שלי ואיך הגעת אליו. שבועיים הייתה סיסו בוועדה והוחלפה על ידי פיוטר וריאט, שנכנס מיד למרכז הליכוד. הלו. היי, זה פיוטר? לא. אתה חבר מרכז ליכוד? אני חבר מרכז ליכוד, זה כן, בוודאות. ממתי? חדש מטרים. עשרות נציגים נכנסו ויצאו מהוועדה הזו באותו האופן, כמה מהם מקורביו של הנציג הבכיר של הליכוד בוועדה, חבר הכנסת דוד ביטן, כמו אלידור כהן שנחקר בפרשת ראשון לציון, ועורך דינו של ביטן, אפרים דימרי. אני עורך דין של ביטן, כן. והגעת למרכז הליכוד דרך ביטן? לא, לא אחי, אני לא, זה לא שייך, אין לזה קשר. לא קשור אחד לשני. אני גם רוצה להגיע למרכז הליכוד, איך אפשר לעשות את זה? אח שלי, מן, תתמודד רגיל כמו כולם, בסדר, עזוב, כנראה שאני לא יכול לעזור לך. מי ששולט על הכנסת החברים לוועדה הוא חבר הכנסת ביטן. אנחנו מראים אנשים שיכולים לתרום בתפקיד שהם עושים לטובת הליכוד, והם יכולים לתרום לא פחות מאחרים. זה שהם קרובים אליו למישהו אחר, הם לא פסולים. בדרך הזו הושחלו לתוך מרכז הליכוד עשרות חברים. גוש של 100 חברי מרכז יכול לגמרי לשנות את התוצאות בהרבה מחוזות. זה כמובן הטעיה מוחלטת של התוצאות. היה פה, אם תרצה, ניצול של אפשרות שהחוק מאפשר. הכל היה חוקי, ולכן אני לא רואה איך אפשר לעשות משהו בעניין הזה לקראת הבחירות הקרובות. העתירה של השקר לפסול את החברים החדשים שנכנסו מלהצביע נדחתה היום בבית הדין העליון של הליכוד. מבקר הליכוד גם בודק את העניין, נראה בימים הקרובים. מתמודדים שונים שחוששים להזדהות מתריעים כי הכנסת עשרות חברי מרכז חדשים פוגעת בהגינות הבחירות ומאפשרת לכוחות מאורגנים ליצור דילים ולהכניס את מי שקרוב לצלחת הפוליטית לכנסת. העתירה קצת באה אלינו מאוחר מדי. לגבי העבר נבדוק אם יש אפשרות לעשות משהו, אבל לא לקראת יום שלישי הבא, זה לא ריאלי. מהליכוד נמסר בתגובה, כל ההליכים מאושרים על ידי היועץ המשפטי של התנועה ועל ידי שופט ועדת הבחירות, ולא בכדי, העתירה נדחתה.